קשה, כבוד הקייס. תודה רבה שאתה כאן, יחד עם קייס שמעון. תודה רבה, תודה רבה לכולם. קודם כל, כל הכבוד על היוזמה המבורכת לכם, וככה קצת קשה לי, אני נורא נורא מתרגש. הייתי בהרבה הרבה מאוד הלוויות וניחום אבלים, והרבה מהמשפחות אני מכיר באופן אישי, גם את החיילים וגם את ההורים. ואני חושב שבעצם, אתם יודעים, אנחנו אוטוטו רגע לפני יום וחג הסיגד. זה בעצם אומר הכל. זה אומר הכל על כל הנופלים והנופלות, על כל הקהילה, על הגברים, על הנשים, על הילדים. אם תשאלו רבים מבני הקהילה, מה יש להם, איזה ירושה יש להם, יגידו, כלום, אין לנו לא נכסים, לא בתים, לא איזה ירושות גדולות שנקבל. הדבר היחיד שהקהילה שלנו ירשה ועבר מדור לדור, זה מסירות הנפש, זה החתירה למגע, הגבורה והעוז, בין אם זה במסעות לארץ, בין אם זה במאבקים יומיומיים, בבית ספר, בחינוך, בתרבות, בדת, במסורת, כל הדברים האלה. ואני חושב שאם ההורים שלנו היו גיבורי העלייה, אז הילדים שלנו הם גיבורי העם. ואני מחזק את כל מה שנאמר פה. המשפחות השכולות הם מעל כולם, משפחות החטופים הם מעל כולם. אני חושב שהבמה והרגע והאבל, אמנם הוא אישי שלהם, אבל הוא חייב להיות של כולנו. ואני אחזור על האמירה שבאה וחוזרת, אחדות, אחדות, אחדות.